לכל הסטודנטיות והסטודנטים שמתחילים היום את שנת הלימודים האקדמית, אני מאחלת לכולכם שנת לימודים פורייה, מוצלחת, שתרגישו שאתם צומחים ומתפתחים למקום שאליו אתם שואפים, שתהיה שנה של למידה רציפה בקמפוסים עם החוויה הסטודנטיאלית שמעשירה את תקופת הלימודים. אני באופן אישי מאוד מתגעגעת לתקופה הזו ואפילו קצת מקנה בכם. אני מאחלת לכולנו שתהיה לנו שנה של שגרה מבורכת והמון המון הצלחה.